אני אלווה את כולכם אל הדלת! ברני, יש לך פצע בזנב. וכל מה שיש לי זה הפלסטר הקטן הזה. הוא קטן מדי. לא נורא רן, הזנב שלי כואב רק כשאני מנענע אותו. אתה רואה? כנראה שזה קרה בגלל ששכחנו כלל בטיחות אחד חשוב. שכחנו שצריך לסדר את הצעצועים אחרי שמשחקים בהם. נכון. היי, אני יודע. בואו נשחק משחק ניקיון. אפשר לשיר את השיר סדר וניקיון. רעיון גדול. קדימה! סדר, סדר, ניקיון בכל מקום. סדר, סדר, כל אחד עוזר היום. סדר, סדר, ניקיון בכל מקום. סדר, סדר, כל אחד עוזר היום. סדר, סדר, ניקיון בכל מקום. סדר, סדר, כל אחד עוזר היום. עכשיו הרבה יותר טוב. עכשיו הכל נקי ומסודר, אז אפשר גם לשחק מחר. עכשיו באמת הגיע הזמן שכולנו נלך. נכון, וכולנו נלך הביתה בזהירות. כן, ולספר לכולם על כללי הבטיחות החשובים שלמדנו היום. כן, זה רעיון גדול, דנה. הזנב שלי. את כללי הבטיחות צריך לחלוק עם כל מי שאוהבים, ואז אף אחד לא ייפגע. ברני, אז כשמישהו שאוהבים אומר לך תהיה זהיר, זה אותו דבר כמו להגיד אני אוהב אותך? נכון מאוד. תהיה זהיר, ברני. אני מבטיח להיות זהיר. תודה, רן. בשבילי, בשבילך, כן אנחנו משפחה, נשיקה, חיבוק וללכת יד ביד, ואת זה נאהב לעד. בשבילי, בשבילך, יש חבר, אז יש שמחה, יד ביד ביד, אף אחד כאן לא לבד, ואת זה נאהב לעד. ביי, שלום ילדים, להתראות. עכשיו זה בדיוק לגודל המתאים שלך. ביי ברני, ביי! אז מה היה לנו היום? היום למדתי שאפילו סתם ללכת צריך בזהירות. אבל אל תדאגו, מצב הזנב שלי כבר הרבה יותר טוב. וגם טוב לי לדעת שלמדתם היום כללי בטיחות. למדנו שתמיד צריך לחגור חגורות בטיחות במכונית. חגורות בטיחות הן כמו חיבוק נעים. למדנו גם איך לחצות כבישים בזהירות. ההצגה על כיפה אדומה לימדה אותנו שאסור לדבר עם זרים, ותמיד תזכרו להיות זהירים. אתם חשובים לי, כי אני אוהב אתכם. ביי, להתראות, ביי ביי.